פרק מ"ב: ויגשו כל שרי החיילים, ויוחנן בן קרח, וזניה בן הושעיה, וכל העם מקטון ועד גדול. ויאמרו אל ירמיהו הנביא, תיפולנה תחינתנו לפניך, והתפלל בעדנו אל אדוני אלוהיך, בעד כל השארית הזאת, כי נשארנו מעט מהרבה, כאשר עיניך רואות אותנו. ויגד לנו אדוני אלוהיך את הדרך אשר נלך בה, ואת הדבר אשר נעשה. ויאמר עליהם ירמיהו הנביא, שמעתי, הנני מתפלל אל אדוני אלוהיכם כדבריכם, והיה כל הדבר אשר יענה אדוני אתכם אגיד לכם, לא אמנע מכם דבר. והמה אמרו אל ירמיהו, יהי אדוני בנו לעד אמת ונאמן, אם לא ככל הדבר אשר ישלחך אדוני אלוהיך אלינו, כן נעשה. אם טוב ואם רע, בכל אדוני אלוהינו אשר אנחנו שולחים אותך אליו, נשמע. למען אשר ייטב לנו, כי נשמע בקול אדוני אלוהינו. ויהי מקץ עשרת ימים, ויהי דבר אדוני אל ירמיהו, ויקרא אל יוחנן בן קרח, ואל כל שרי החיילים אשר איתו, ולכל העם למקטון ועד גדול. ויאמר עליהם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אשר שלחתם אותי אליו להפיל תחינתכם לפניו. אם שוב תשבו בארץ הזאת, ובניתי אתכם ולא אהרוס, ונטעתי אתכם ולא אתוש, כי ניחמתי אל הרעה אשר עשיתי לכם. אל תראו מפני מלך בבל, אשר אתם יראים מפניו, אל תראו ממנו נאום אדוני, כי איתכם אני, להושיע אתכם ולהציל אתכם מידו. ואתן לכם רחמים וריחם אתכם, והשיב אתכם אל אדמתכם. ואם אומרים אתם לא נשב בארץ הזאת לבלתי שמוע בקול אדוני אלוהיכם לאמור, לא, כי ארץ מצרים נבוא, אשר לא נראה מלחמה, וכל שופר לא נשמע, וללחם לא נרעב, ושם נשב. ועתה לכן שמעו דבר אדוני שארית יהודה, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, אם אתם שום תסימון פניכם לבוא מצרים, ובאתם לגור שם, והייתה החרב, אשר אתם יראים ממנה, שם תשיג אתכם בארץ מצרים, והרעב אשר אתם דואגים ממנו, שם ידבק אחריכם מצרים, ושם תמותו. ויהיו כל האנשים אשר שמו את פניהם לבוא מצרים לגור שם, ימותו בחרב, ברעב ובדבר, ולא יהיה להם שריד ופליט מפני הרעה אשר אני מביא עליהם. כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, כאשר ניתח אפי וחמתי על יושבי ירושלים, כן תיתח חמתי עליכם בבואכם מצרים, וייתם לאלה ולשמה ולקללה ולחרפה, ולא תראו עוד את המקום הזה. דיבר אדוני עליכם שארית יהודה, אל תבואו מצרים, ידוע תדעו, כי העדותי בכם היום. כי התעיתם בנפשותיכם, כי אתם שלחתם אותי אל אדוני אלוהיכם לאמור, התפלל בעדנו אל אדוני אלוהינו, וככל אשר יאמר אדוני אלוהינו, כן הגד לנו ועשינו. ואגיד לכם היום, ולא שמעתם,
בקול אדוני אלוהיכם ולכל אשר שלחני עליכם. ועתה ידוע תדעו כי בחרב, ברעב ובדבר תמותו, במקום אשר חפצתם לבוא לגור שם.